אתה. איזה כיף. אותי לאישה הזאת, לא נותן לי לאכול כלום, יש לך משהו לאכול עליך. אל תשימי לב, זה ממש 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 לא מנומס, זה גם לא נעים, אני ממש ממש מצטערת. כל המילים מרעב, יש לך משהו לאכול? יאי, הבאתי איזה מצה קטנה. קובי, זה מה שאתה חושב עליו? יש לנו פה אורח באולפן מקום של אוכל. זה לא מה שאני חושב עליו, זה לא אוכל. אני חשבתי עכשיו... מה חשבת? על הביוגרפיה של ליאור נרקיס. באמת? כן, אני סרקתי את כל התולדותיו ואני יכול להגיד לך אותם בעל פה אפילו. כן, בוא נשמע, בוא נראה. את רוצה לראות? רגע, אתם חושבים שהוא יודע? לא! הם בולבלים. בבקשה, תאכלו את הכובע שלכם. כן. ליאור נרקיס נולד בחולון משנת 1976. את התקליט הראשון שלו הוציא בגיל 16, לאורך כל הבר מצווה שלו. הוא שר ולא ירד מהבמה, אפילו לא לאכול. בגיל 21 הוא פתח מסעדה, אפרופו אוכל. ואם כבר אמרת שאני מתעסק באוכל, אז הנה עוד עובדה. הדבר הכי מוזר שהגישו לליאור אי פעם לאכול, והוא לא אכל, היו רגלי צפרדעים. איך אני ליאור? זה היה טוב, הוא צודק? בכל פרט ופרט, גם ברגלי צפרדעים? אלוף, רגלי צפרדעים. האמת שהיינו באיזושהי מסעדה בצרפת, ובמנת בשרים אז הגישו גם, אבל כמובן שאנחנו אוכלים רק כשר, אני והצוות שלי, שהיינו שם בהופעה, ולא אכלנו. אם זה היה כשר, היית מוכן לאכול משהו מגעיל כמו רגלי צפרדע? זה לא נראה לי. אומרים שיש לזה טעם של עוף. איך זה נראה? כמו רגל של צפרדע. זה נראה כמו עוף קטן כזה. אוקיי, איפה אתה עושה את הסדר השנה? אצלי הבית. אצלך בבית, כולם מגיעים? בטח, בטח, ההורים, משפחה גדולה ושמחה שעושים את הסדר עד הסוף. עד הסוף עושים את הסדר, הרבה נכדים, הרבה אחיינים יש לי. תגיד, בגלל שאתה זמר, אז כולם מצפים לך תמיד להיות זה שמוביל את החבורה בשירה? קודם כל, אבא שלי גם מאוד אוהב לשיר, וגם אחי שלומי, וגם הילדים שרים, אז ככה נהיה קונצרט קטן ב... אם כבר דיברת על ההורים שלך, אני שמעתי שבכלל ההורים שלך לא רצו שתהיה זמר. נכון. זה נכון? נכון. אמא שלי מאוד לא רצתה, כי אבא שלי יש לו עסקים והיא חשבה שאני אשתלב בהם. אבל בסופו של דבר אני חושב שהם מאוד שמחים. מאיזה גיל אתה כבר שר? אני שר מהבר מצווה כזה בערך התחלתי. 13 ככה. וכבר אז הבנת שאתה רוצה להיות זמר? וכבר אז הבנתי, ובגיל 16 כבר הוצאתי אלבום ראשון. יש לך משהו להגיד לילדים שעכשיו יושבים בבית ורוצים להיות זמרים? בטח, בהחלט. קודם כל זה חלום מגניב וכיף, וכדאי להגשים. כדאי לנסות ולעשות ולהקליט וליצור. ואם זה קורה, זה קורה ביג טיים. תראה, אם אנחנו מדברים על יצירה, אז תראה, יש לנו פה DVD חדש שלך. ליאור נרקיס בקיסריה. נכון. איזה יעד שאתה כבשת לעצמך, אה? זה יעד מדהים שכבשתי אחרי הופעות בהיכל התרבות. עשינו 3 הופעות בקיסריה, אחת מהן באמת צולמה. וב-28 ליוני, יש מופע ענק שלי בהיכל נוקיה. יאללה! שזה בעצם הולך להיות המופע הכי גדול. מה זה, כמה אנשים נכנסים כזה בהיכל כזה? בערך 7.5, 8,000 איש. 8,000 אנשים. 8,000. תראה, איזה כוח זה להופיע מול כל כך הרבה קהל. ועכשיו יש לנו אותו רק לעצמנו, אז שים לב. ליאור, כל מי שמגיע אלינו עונה על שאלון העדפות לפסח. אוקיי. אז שים לב, אנחנו הולכים להפציץ אותך בשאלות, אני מקווה שחשבת על זה טוב, אני מקווה שאתה יודע מה אתה אוהב בפסח. שוקולד. למרות שאימא שלי עושה בעצמה תחרוסת והיא טעימה מאוד, אבל אני מאוד אוהב שוקולד. שוקולד, תשובה נכונה. אתה מעדיף את האביב או שאתה מעדיף את הסתיו? מעדיף אביב. עוגיות קוקוס או עוגיות בוטנים? בוטנים. בוטנים, קשרות לפסח. קני דלח או גפילטה פיש? קני דלח. קני דלח כולם אוהבים, כל העדות. כאילו זה היה צפוי שאני אענה קני דלח, לא? די צפוי. אני יכולה לאכול 10 כאלה. מה, קני דלח? אני תקעתי את זה, אבל אחר כך אתה חייב לשתות את כל המרק בשביל להוריד את זה, כי זה יבש בגרון. אתם עושים שמח בליל הסדר? בטח, שירים, ריקודים, שמחה. אז אתה מעדיף את המימונה או את ליל הסדר? שניהם. את שניהם? אני בכלל לא אוהב... שמחות. שמחות וחגים שנפגשים כל המשפחה וכו'. כל סיבה היא סיבה למסיבה. זה נכון. עושים שמח במשפחת נרקיס. אוקיי, והשאלה האחרונה, איך לדעתך מצליח אליהו הנביא לעבור בליל הסדר בבתים של כולם, וגם לא להתבשם מכל היין שמגישים לו? לדעתי יש מלא אליהו הנביאים כאלו קטנים, שהם מורכבים מחלקיקים של אליהו הנביא גדול, וכולם מבקרים. מה זה, ממש? אליהו, את יודעת למה? אני, כשהייתי ילד, ממש התבאסתי מזה שהוא אף פעם לא הגיע אלינו הביתה, השארתי את הדלת פתוחה, השארנו לו הולוקוסט, כלום. נכנסו רק עכברים. לא, עכברים, לא יודע איפה את גם שנכנסו אליך עכברים, אצלנו פשוט אף אחד לא נכנס. אפילו לא פורץ. אוקיי, אני כבר לא יכולה לחכות. אתם רוצים לשמוע את ליאור נרקיס שר? גם אני, הגיע הזמן, אם אתה אוהב לעשות שמח, הגיע הזמן לעשות שמח גם במקום האמיתי. נכון, נהפוך את המדינה. מאיפה הגיע השם השיר הזה? זה סינגל חדש שכתב גילי זכאי יחד עם איתי זילברשטיין, והוא מתוך האלבום הקרב ובא, וחלק מהמופע הגדול בנוקיה. אז בואו נהפוך את האולפן. יאללה, נהפוך את האולפן, קח ליאור. ליאור נרקיס, גבירותי!
אני מוכן ללכת רק איתך, אני מוכן להיות כל מה שאין לך בעולם ולהבטיח לך שאין עוד חשובה יותר ממך, עד סוף העולם איתך אלך. אז אם אותי את אוהבת, בואי נהפוך את המדינה, זה רק אני ואת ביחד אין עלינו, תני לי רק לתת לך אהבה מהנשמה. בואי נהפוך את המדינה, זה רק אני ואת ביחד אין עלינו, תני לי רק לתת לך אהבה מהנשמה. את ואני זה כוח מסוכן לו בגלים, שלא תהיה אחרת בשבילי, ועוד הוכיח לך יד ביד לכל מקום נלך, גם אם העולם כאן יתהפך. אז תעלי על הרכבת, בואי נהפוך את המדינה, ואני לא יכול לעמוד ביופייך, לא מסוגל